עכשיו בביג בוקס, לקנות ולא להאמין. גם מגוון מוצרי חשמל ואלקטרוניקה ללא מע"מ, וגם עד 5,000 שקלים בתווי קנייה לקבוצת גולף. על כל 1,000 שקלים מקבלים 200 שקלים בתווים. ביג ביג בוקס, כפוף לתקנון. בוקר טוב, בשעה 10, באולפן יוסי פישר. גל הטרור נמשך, ניסיון פיגוע סוכל הבוקר בשומרון. מדבר כתבנו אלישע בן קימון. נערה פלסטינית שהורה את חשדם של מאבטחי רשות המעברים במעבר אליהו שבשומרון, נורתה לאחר שלא שמעה לקולותיהם לעצור.